האלה. כן. במידע החשוב הזה. אולי לא תרצו לצחצח שיניים אחרי סנדוויץ' ב$200 שישאר משהו שישאר. לגמרי. פעם מברשת שיניים הייתה פשוט מברשת שיניים. היום יש מברשות שממפות את רובד חיידקי השן, מדריכה אותנו, מראה לנו מה העניינים, מה קורה. בקיצור... העתיד כבר כאן. רק תנו לצחצח כל היום. הנה, ענבל מעיין, מנהלת מוצר מובה בקבוצת ח'-י', שלום לך. בוקר טוב, שלום. בוקר, הייטק בשיניים. הייטק בשיניים לגמרי. יש לנו כאן את מובה, פרש 20 ויז'ן, והיא בהחלט מביאה את העתיד לכאן. מה היפה הזאת עושה? מה היא עושה? קודם כל, היא מגיעה עם מכשיר שהמטרה שלו הוא בעצם סורק, וממפה את רובד חיידקי השיניים. Now I'm impressed. בצורה מאוד מאוד מדויקת. הוא מתחבר לאפליקציה ולמברשת שיניים החשמלית עצמה, ובעצם מייצר לנו מפה של רובד חיידקי השיניים. רגע, אז איך זה עובד? זה כאילו, עובד במה צריך לעשות? קודם משתמשים? קודם כל, אני מתחילה בכך שאני ממפה באמצעות הסורק הזה. זו מצלמה שסורקת את כל השיניים, ודרך AI, דרך בינה מלאכותית, היא יודעת לזהות איפה יש רובד חיידקים. איך אני יודע אם זה עובד או לא? רובד חיידקים מוגבר. זה עובד, אתה צריך ממש ללחוץ לחיצה ארוכה, ומחברים את זה, ואז מחברים את זה לאפליקציה, ותוך כדי זה מבצע... על הטלפון אני רואה תוצאות מסוימות. בדיוק. אחרי הצחצוח מן הסתם זה רלוונטי, לא רק לפני. לראות אם הייתי במקומות הנכונים. אז יפה. קודם כל, זה מייצר תוכנית חכמה. יש לנו מצב חכם, שהמצב החכם הזה מתאים את העוצמה של הרטט, כי זה עובד בעצם על שתי פעולות מאוד מאוד חשובות. הצחצוח עצמו. אנחנו רוצים שיהיה לנו רטט סוני, שבעצם עוזר לפרק את הפלק, עוזר לפרק את רובד חיידקי השיניים, ומבצע גם, המברשת עצמה מבצעת תנועה של ממש למעלה למטה, והתנועה הזאת עוזרת לסלק בעצם את רובד חיידקי השיניים. שתי הפעולות האלה ביחד מבטיחות, לפי תקן ובדיקות שנעשו בטוב ריינלנד, זה בדיקות שמצאו שאחרי שימוש של 14 יום, המברשת הזאת מנקה 99% מרובד חיידקי השיניים. אני יכולה לבדוק אחרי הצחצוח אם עשיתי את זה כמו שצריך? בוודאי. היופי בסורק הזה, שאת יכולה אחרי שבוע של שימוש לעשות שוב סריקה. והוא יראה לך, עוד פעם, איפה יש לך יותר רובד, איפה הסרת את הרובד. עוד דבר טוב, זה שאת יכולה להשתמש בו כמצב אורח. אם אני עכשיו רוצה לבצע סריקה, אבל לא בהכרח להשתמש אחר כך במברשת, לא יודעת, אולי לילדים לעשות סריקה, לעשות להם סריקה, ולראות איפה יש רובד חיידקים, ואז לדעת אם אולי צריך לקחת אותם לטיפול. אז גם זה יכול לעזור, אני נכנסת במצב אורח. כן. בדיקה, כמו לשאול בקופה, קרה כמה עולה המוצר. רק לראות לרגע, לא נכנס לתיעוד ולא לאפליקציה שלי. מה עוד אפשר לעשות דרך האפליקציה? דרך האפליקציה יש לי דוחות יומיים, יש לי דוחות שבועיים, אני יכולה לבדוק. קודם כל, המברשת הזאת אומרת לי אם פספסתי אזורים מסוימים. זאת אומרת, יש לנו כאן צג יפה, יחסית גדול, צבעוני, שמראה לי איפה נמצא הרובד, גם איפה צחצחתי, אם לא עשיתי עבודה מספיק טובה, הוא גם יראה לי את האזורים שפספסתי. אני ננזפת, זאת אומרת. בדיוק. סוג של ננזפת. תוך כדי המברשת הזאת גם מטריעה, יש משהו שקורה להרבה מאיתנו. לפעמים אנחנו לוחצים חזק מדי. עכשיו, זה משהו שיכול הרבה פעמים באמת לייצר, קצת לפגוע בחניכיים, ולכן המברשת תוך כדי פעולה, תטריע לנו אם אנחנו מצחצחים חזק מדי. מגניב, אז אני יכולה לתקן את זה בזמן אמת. בזמן אמת, היא מטריעה גם על ידי תאורה, יש תאורה בגב המברשת, שמראה אם אני מצחצחת חלש מדי, חזק מדי או אופטימלי, לפי צבעים. וואו, היא ממש עוצרת לי, הנה תראו, רגע, עכשיו הבנתי את ה... זה כאילו ירוק שזה בסדר, ואני מדמה... לא, ירוק זה חלש מדי. ירוק זה חלש מדי. זה טוב. איפה זה, הנה. ירוק, ואז אם אני נגיד כאילו השיניים עליי, הנה, זה עכשיו טוב. אתה מצחצח יפה. ואם אני לוחץ חזק, זה ממש רוטט לי ונכבה ואומר לי שזה חזק מדי. נכון. אתה גם לא שומע את זה, כי זה עובד דרך הולכת עצם, אבל יש התראות קוליות שאומרות לך שאתה מצחצח מדי. אבורט, כזה. משהו כזה, כן.
מטרפה. כזה. נהדר. אני שומעת, אבל זה כאילו צליל נעים, זאת אומרת, זה לא עכשיו... האמת שזה ניסיון מאוד נעים, הרטט הזה. הבנתי. יפה, וזה לא עגול, זה לא מסתובב, זה רק רוטט ממש מהר. לא, זה רוטט ומבצע פעולה שלמעלה ולמטה. בעיקרון, שתי הפעולות האלה יחד ממש מדמות טיפול אצל שיננית. יפה, ענבל מעיין, מובה, זה שם ה... נכון מאוד, אפשר למצוא את זה אצל המשווקים המורשים, וכמובן באתר מובה ישראל, ובאתר של היבואן הרשמי, קבוצת ח'-י'. תודה רבה, חיוכים לכולם על חשבון הבית. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ואחר כך מתכון ללביבות לקראת חנוכה. ביתי, משהו טוב.